מי קונה עוגיות? מי מביא עוגיות? די, סאונדמן. אמיר, תאורן. יאיר, תאורן. מתן, תאורן. אלון, תאורן. נשים פנימה קודם כל לחדר הזה, אתם רוצים שאני אראה לכם? כן, בטח, בטח, תראה הכל. אז בואו. מגיע לפה, קודם כל. חשוך פה. דברים. שתי המתגים האלה. נגיע לפה. הופ. לפעמים יש פה כאוס טוטלי. זאת אומרת... עכשיו זה מסודר. כן, עכשיו זה מסודר. אבל ביום רגיל, הכל פה יכול להיות פה מבולגן. על האיסטר. קיצור, מדליק פה את המדברים. זה המכונת השן שלנו והמעברר, זה מאוד חשוב להופעות. זה בעצם הדימרים של חלל אחר, שבלעדיהם אין לנו מה לעשות פה בכלל. נראה מייאש. המוח שמאחור... נראה מייאש? כן. כן, נראה כאילו צריך לסדר את זה. כל פנס מחובר לדימר, דרך הכבל הזה. הקו הזה הולך לדימר, ולקו שנמצא בתקרה. בוא תראה איך הרמקולים, תראה, תראה. פתיחת גפה. שים לב מה מפריד ביניהם. ששמים פה עכשיו הרכב מלא, טופים, גיטרות, בטח ובטח בלהקות גדולות. יש את הריב הקבוע, הסאונדמנים מכינים את הבמה עם כל האקסלרים, אבל אתה צריך לכוון פנס, אתה שם סולם, כמובן שהוא 90% מהפעמים יושב על איזה אקסלר, והצרכות הקבועות מלמעלה התאורן, מלמטה הסאונדמן, כאילו צורכים אחד על השני. ומה מבאס אבל, אם משנים לך את המיקום? משנים את המיקום, אבל זה מבאס לסאם. זה גם. גם לנו זה משכים ואיזל. הוא משדר פריסט, אני בא מכוון את הפרסים, ואז הנגנים... ואז הוא אומר, רגע, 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 זה לא מה שסגרנו. רגע. ואז יש ריבים בין הנגנים. לא, אני לא עומד פה, אני עומד שמה. לא, אני אעמוד שמה. ואז אני אומר להם, תקשיבו, זה לא מה שאתם עושים. אם אני צריך להעביר סולם בין צ'לו, מערכת טופים יקרה, כינור ששווה לא יודע כמה וזה, אני עושה את זה בלי לגעת באף כלי, אין שום בעיה, מדלג בין הדברים. כאילו אם יש לך נבל ב-100,000 שקל, וצריך מישהו שיעביר ליד הסולם, אז האנשים של תמונה, הם האנשים. תאורה זה מקום שמאוד מאפשר לעשות פה יצירות אמיתיות באמת, נגיד אתה בא להרבה תיאטראות אחרים ואומרים לך זה הפנסים, אסור לגעת, אסור להזיז, ואז בעצם אתה עובד בהמון מגבלות, ופה יש המון המון, כאילו הטכנאים אוכלים על זה הרבה חרה בסוף בהקמות, אבל אני חושב שמבחינה יצירתית לפחות יש פה באמת חופש כאילו מטורף לעשות תאורה, באמת, כמו שאתה רוצה וכמו שמתאים להצגה, וכל הצגה באמת יכולה להיראות שונה אחת מהשנייה. אני חושב שגם בתור טכנאי עוד בתחילת הדרך מאוד למדתי מזה על עיצוב תאורה. אותי הכי, תמיד היה הכי מביך. פעם הפיקוד של התאורות הסאונד היה שם, ליד הקהל. יש שני דברים שהיו הכי מביכים אותי. אחד, זה שאתה, יש לך איזה הופעת רוק'נ'רול שבסאונד כאילו הם עושים, הם מפוצצים, ואז יש לך 20 אנשים. אתה כזה לא, אתה כאילו... מה אתה עושה עכשיו? תאורת רוק'נ'רול מטורפת ל-20 אנשים, זה מרגיש כזה דיסוננס לא נעים. והדבר השני זה שאנשים, אתה יושב, אתה גם, לסאונדמן זה יותר מפריע, אבל אנשים גוהרים עליך, כאילו כשיש נגיד משהו מאוד רציני ויש פה מלא אנשים, אז אתה עושה תאורה ואנשים כזה מזילים את כל הנוזלים שלהם על הכתפיים שלך וכאילו זוז בן אדם. זה אולם שהולכים עם סולם בו, אני לא יודע אם מותר להגיד את זה. כי אסור ללכת עם סולם בו. זה היה כבר. גם חתיך וגם יאיר. וגם מנצירקס. פינה הזאת, יש פה צינור כיבוי אש. יש שם מקום שאי אפשר לשים פנס. כאילו, אפשר לשים פנס, אבל זה נורא לא נוח. ארז פעם ייצב כאן תאורה לאיזו הצגה, והוא... סימן שהפנס צריך לעמוד שם. וזה נורא לימד אותי על תאורה, דברים. כי מה שקרה, באיזשהו שלב התחלתי להתעצל, לשים את הפנס שם, ושמתי אותו מטר הצידה במקום שהוא קל לתלות, והתאורה נשארה אותו דבר. וזה מלמד אותך על מה אתה יכול לוותר, איפה אתה יכול כאילו לעשות... איפה
איפה אתה יכול לעשות, לעגל קצת פינות, אז אני אגיד לכם איפה אפשר לעגל פינות. אי אפשר לעגל פינות במחול. שאלו אותם. אי אפשר לעגל פינות במחול, כי במחול המבנה של הפנסים נורא משנה. אבל בתיאטרון אפשר קצת, אם הפנס בא מפה או מטר מפה, זה לא משנה, הוא עדיין עושה את אותה עבודה. סיפרת על המעצב הזה? מה? אני לא סיפרתי מעולם למעצב הזה עד עכשיו. אבל התיידדנו עם השנים, אז... איזה הצגה של אמנואל למדבר? לא, זה היה... לא ידעתי גם מאיפה זה מגיע, כל מיני חוטים, אתה יודע. אלא אם כן, אתה כבר פה יודע מאיזה כבל, מאיזה שקע. מה זה? כן, בחדש. אלון, תראה מה שמו פה. כן. יש פה ארון ציוד שנראה על הפנים עכשיו. זה המקום שיש לי בו. אני מבחינתי זה המקום שאני תמיד כזה מבקש סליחה מהלהקה בזמן שאני מוציא מכניס את הסולם בלילה. אני אולי פעמיים או שלוש כאילו התחלתי פה עם מישהי, ובכל הפעמיים או השלוש האלה זה לא עבד. פה בחדר. אולי האווירה אין פה. מה, מי שמופיע? אומניות, אבל לא... תיאטרון, אני של תיאטרון. בתקופה מסוימת היו שנים פה מלא. כאילו, הקמות לילה, או סתם ימים שאין כוח לנהוג הביתה. בוא נאמר שהוא היה במצב פחות נקי מעכשיו. אפילו התקלחתי במקלחת שמאחוריך. ברור, כי היה פה מנהל טכני, צבע את הקירות בוורוד, והעונש שלו על זה היה שכשהוא הגיע פחות או יותר לאזור שאיפה שיד נמצא, הוא דפק לעצמו את הברך לאיזה חצי שנה. כאילו, עשה איזה תנועה, איזה צולבת משהו, וזה היה העונש על לצבוע קירות בוורוד כאן. פעם, באמת, הוא דיבר על הקושי להוציא את הפורה מהמקום הזה להצגות. עכשיו הייתה פה... המקום הזה זה הסיוט של התאורנים. עכשיו הייתה פה את הפורה, הייתי צריך להוציא מפה עץ. עץ כאילו מפוזר להצגה פנים אחרות. עכשיו אתה רואה את הספרינקל הזה? פה למעלה? אז פשוט לקחתי את העץ, ואחד הברזלים נתקע פה, פוצץ את הדבר הזה, בתוך שניות כאילו בריחה. מטורפת פה על כל התפורה וזה, ואני לא יודע מה לעשות, לצאת, לברוח, להוציא את התפורה, וזה הרגע מאוד מלחיץ. וכן, זה בא מאז אני... טוב, בווידאו לא עובר הניחוח של בתי מלאכה מסביב. ארומה. הנה, הגענו ל... הסייקל. הנה, זה הבייבי שלי, פה אני עובד הרבה. זה הבייבי של אלון, אבל זה מקור הפציעות הכי גדול בתיאטרון. שיניתי מה שיכולתי. יש פה כאילו, האזור פה למעלה של הסייקל, מאחסנים בו לפעמים, כרגע לא, מאחסנים בו לפעמים תפורות. אז הקהל יושב ולא יודע שבעצם מעליו יש מחסן, עד שמישהו מחליט לעשות זירה. רגע, לא קרה שם פעם שנפל החשמל... ככה אני מתחיל את הבוקר. זה נכון שהוא היה מאוד חסכנות? אבל הוא אמר לי, אני הייתי, היה לי מועדון בזה, הסייקל, אמרתי לו, אוקיי, אני עובד בתלונה, אני יודע איפה זה היה. ואז הוא אמר לי שפה הייתה בריכת כדורים, שהכניסה אליה היה דרך שפתיים של זה לא היה מקום חשפנות, אבל זה היה מקום סליזי פלוס, כנראה. לא, מה, לא נשוויץ רגע על זה בפול, כאילו? רצינו לעשות איזושהי משהו שאנחנו עדיין לא יודעים מהו, אבל באמת, כאילו, זה מקום ש... באמת, כאילו, נותן לך לעשות דברים, כאילו, ולנסות דברים, וליצור דברים, זה נורא יפה. ויש פה גם המון ציוד, ויש פה חלל טוב, ויש פה גם... נתינה של אנשים. לא יודע, בחוויה שלי חנייה זה המקום שהכי הרבה פעמים היו לי בו תקלות. כי היום הוא חלל מאוד מובזר, ויש בו מזגנים, ומלא פנסים, ולדים, והוא באמת, כאילו, מבחינת כאילו, כמות תאורה פר מטר, הוא מובזר בטירוף. אבל פעם הוא לא היה כזה. היו פה איזשהם, כאילו, היה פה בעיקר פארים, בלי מזגן, וכל הקוליסות שעושות עכשיו את החלל נורא יפה, זה היה בעצם בדים כאלה, מתוחים, לא כל כך יפה. פשוט לא יפה. וזה היה ממש גיבוש לעשות פה הקמות. הדימרים היו קופצים הרבה, הם לא היו מספיק מקוררים, אז הם היו... לא, היה פה חם ברמות. היה פה קשה. לא, היה פה קשה. אתה מעברים, עדיין פה, דרך אגב.
נכון, הם תלויים על התקרה. כן? וואי, זה היה חומרים. אין חלל כזה בוד. בעיניי, כאילו, זה חלום של כל בן אדם ש... שכאילו, גם לבמאי, גם לכרוגרף, גם כאילו לתאורה, סאונד אני לא יודע, אבל כאילו, מבחינת כל הדברים, זה כל כך הדבר הזה, שזה זה. כאילו, אין מה להגיד. מה? איך הסאונד פה? סאונד? השתפר. היה פה איזה אינטימה דנס? כאילו, אתה יודע, שבוע טכני, כולם מסדרים את זה שהפסטיבל יעמוד כאילו פיקס. זה סיפור קטן, אבל זה סיפור נורא מייצג. באים, שמים פליי, ומתחילות קפיצות כאילו של הדיסק, עוד מימי הדיסק. וזה כאילו, אתה פותח פסטיבל ככה, זה כמו נבוט על הראש, זה עושה מצב רוח רע. אז היא יצרה את זה, היא יצרה את הכורוגרפית, יצרה את הריקוד. לא, זה לא סיפור טוב, אני פתאום כל... יש פה הצגות שדורשות כאילו יותר מסתם להפעיל מחשב. זאת אומרת שבאה להקה שלמה, אמלט משין, או שיש הצגות שמגיעות לו דרך הפסטיבל, להקות עם טופים, עם דברים אקוסטיים, והדברים נשמעים פה מעולה. אז כאילו, בתור חלל, הוא טיפה מאתגר. לפעמים, תוך כדי הצגה, אתה שומע את גשם. הבחור, אם יש גשם מהתחנת דלק, או שאתה שומע את המועדון הזה שכבר נראה לי לא קיים. חלק מהעניינים זה שזה קורה תמיד בסצנות שקטות. זה נשמע קצת כמו קלישה, אבל זה כאילו תכל'ס, זה כמו בית, זה משפחה נראה לי, כאילו כל המקום הזה ו... כן, לא יודע. בקיצור, התגעגענו לה... נראה לי שאחד הדברים, חוץ ממתן אמר קודם, שאפשר לשנות את כל הפנסים, שזה יתרון לתאורנים וחיסרון, אבל גם אחד הדברים שאלון אמר קודם, זה שיש פה מפגשים של תאורנים שלא קורים במקומות אחרים. זאת אומרת, אתה יכול למצוא את עצמך, הולך לעשות קפה ויושב עם עוד 4 מעצבי תאורה ו5 טכנאים, ביום-יום, לא באיזה פסטיבל, וזה... מעשיר את העבודה, אני לא יודע, זה נכון. בעיניי הדבר שכאילו אותי הכי מרגש כלפי תמונה, זה שכאילו אנחנו כזה, הרבה מאיתנו, קודם כל, למדו לעשות פה תאורה. אני לא באתי מהתחום הזה. וזה, המקום הזה, בעצם זה שהוא בנוי כמו שהוא בנוי, הוא נתן לי את כל היסודות שלי, ואני, בגלל זה כזה, נהייתי פה כזה, אני אישית, מין מילואימני כזה. יש פה הרבה מאיתנו שכזה, המשיכו לעבוד בדברים אחרים, אבל עדיין חוזרים פה לכל מיני דברים, כי גם מה שאתם אמרתם, כאילו, גם מבחינה חברתית, נפגשים פה. וגם כי זה המקום שאתה התחנכת בו, אז אתה רוצה להיות חלק מאיזשהו חילוף חומרים איתו, נראה לי. חוסר ודאות טוטלי. זה איך שעברתי את זה. בזמנים שהיה לי זמן לעצמי, מה שלא היה לי רוב הזמן, אז לשם הלכתי והתגעגעתי. ונראה שזה קורה. אני התחלתי לגדל צמחי תבלין וירקות. היה לי רצון מאוד לעשות משהו בכל התקופה הזאת שאתה לא עושה כלום, ו... זהו, אז ממש התחשק לי לבוא לפה ולשחק עם פנסים עד שנחזור לעבוד. זה היה קצת נחמד שאני חייב לא לעבוד, אבל יהיה לי גם נחמד לחזור לעבוד. סיפור. פוסט. אני התחלתי פשוט לכתוב בזמן הזה. כאילו, לכתוב יותר ויותר וכזה, לשים לב. לשים לב למה שאני כותב. נדים, היה קורונה. מה, לאן אתם הולכים? לנדים. לנדים, למה לנדים? אוקיי, זה אייל, בוא. זה אייל, לא אכפת לי, לא משנה. כל הזמן נדים, נדים, נדים. נכון, אני בעד שם, בוא. יאללה, בוא.